עדן מרחלת על סלבס בפיג'מה פירי. עדן, יפה שלי, אז שמעתי שאת ככה מעבירה שיעור אחרון, אז רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, ואיזה כיף זה. סוף סוף שיעור אחרון, ואת משתחררת. אל תשכחי ככה מי גידלה וחינכה אותך, באמת, סתם, אני צוחקת. אבל מה ששמעתי עוד זה שאת פותחת מוצר חדש, אוקיי? איזשהו שמפו לטלטלים שקוראים לו ניבי. מעניין, מה שנקרא. ואני רוצה לאחל לך המון המון בהצלחה. אני כמובן מסכימה להיות פרזנטורית, אפילו שאני אעשה עכשיו טיפול קראטין והשיער שלי די חלק, אבל כאילו אני עדיין יכולה להיות פרזנטורית אם את רוצה. כזה לאיך לא להתנהג, כזה, אם רוצים לשקם את הטלטלים, סתם. קיצור, סתם, אני אוהבת אותך מאוד, ויאללה, תשתחררי, אמן. באמת האזרחות הרבה יותר כיפית. מחכה לך שתצטרפי אליי ככה. אוהבת אותך מלא. מושלמת שלי, הנה התקצרה שלו רגע חשוב בחיים, וזה הרגע לפתח את ניבי לטלטלים מסחריים. וגם אני התנסיתי. ממליצה. אז עדן, שמעתי שעכשיו את מהצבא, מתחילה לפתח מוצר חדש לטלטלים בשם ניבי. אז קודם כל, בהצלחה במוצר החדש שיצליח ושיהיה מטולטל ומוצלח וכזה יקפוץ את כל קהילת המטולות בעולם. ובהצלחה מחוץ לצבא. אז תזכרי שהצבא עכשיו שאת יוצאת זה לא סוף, זה רק התחלה, וזהו עכשיו את אזרחית. אז תעני ותנצלי את הזמן ותעשי את החיים הטובים. ושתחזרי למילואים זה כבר יהיה כמילואים, וזה יהיה כזה ביי בחיר. עדן פופ. עדן אהובתי, אני רוצה לאחל לך מזל טוב על השחרור שלך והיציאה שלך לאזרחות. היה לי זכות לשרת איתך, אני אוהבת אותך מאוד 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 מאוד, כמעט כמו שאני אוהבת את המוצר טלטלים ניבי שהשקת לנו. אני עכשיו הולכת לנסות למרוח על הכלבה הזאת, תראו איזה חלק השיער שלה, ואני הולכת להראות לכם איך תוך 3 דקות השיער שלה מטולטל ובריא ויפה. אז ככה אני שמה על היד, מערבבת את זה טוב, ומורחת על הכלבה באופן אחיד על הפרווה, ואתם הולכים לראות מה הולך לקרות. עכשיו תראו איך השיער פרוע, מטולטל ויפה. תודה לניבי. אז עדן, אנחנו חברות כבר מגיל שנה, ויחד זאת ממש לא התחנה האחרונה. תמיד את היית ילדה נבונה, ועכשיו מניבי אני עושה הזמנה. כמו שאת יודעת, אני את השיער שלי החלקתי, אבל כשנתת לי לנסות את ניבי, אני מיד התחרטתי. ניבי, לטלטלים המושלמים שלך. כמו שאפשר לראות, התוצאות מדברות בעד עצמן. הלו, זה טיק טוק? שומעים? מעניין. זה סרטון אזהרה חמור לכל המשתמשים בניבי לטלטלים. הבת שלי השאירה את זה בטעות במקלחת, ואני השתמשתי בזה היום במקרה, במקום השמפו גבר שלי. וכשאני שוטף את השיער, אני מקבל חום, כל השיער שלי לבן. השתגעתם? אתם רציניים? מה שמתם שם? אקונומיקה? What the freak? אבל לפחות זה עשה טלטלים. מעניין. עדן פופ. אז לעדן המושלמת, אני אתחיל בזה שאני מתרגשת ושמחה שסוף סוף יש את השיעור האחרון שלך. אני חייבת להגיד לכל מי שיושב שם, לכל החיילים, שזכיתם במפקדת מדהימה, מושלמת, גם מבפנים וגם מבחוץ, והיא גם הייתה חיילת מושלמת. ושמעתי שאת פותחת חברה למוצרי שיער בשם ניבי, ובטח כולם שואלים מה זה ניבי, למה היא בכלל דווקא את השם הזה. אז נכון, יש לך כמה ניבי בחיים, אבל הניבי המקורי נמצא ממש כאן לידי. הוא קצת מתבייש להיכנס, תסלחו לו, הוא לא היה באור הזרקורים כבר 2, משהו כזה, אז רגע אני אקרא לו. ניבי תבוא, הכל בסדר, רק תתבייש. זה לעדן, אתה אוהב אותה? בוא תיכנס. שלום ניבי. אז הנה ניבי המקורי, שעל שמו יש את חברת מוצרי השיער, והוא כל כך מתרגש, ממש, ואנחנו מאחלים לך המון בהצלחה, ותביאי לנו בחינם, נכון? עדן, מה קורה? הבנתי שאת משתחררת סוף סוף, והגיע הזמן, יציר לך חוד, הספקתי כבר אשכרה להיכנס לקבר ולהחליף קומטה. מאחל לך בהצלחה באזרחות, תני בראש, תהני מכל רגע, למה מילואים באים והולכים. ועוד דבר אחד, הבנתי שמשתמשת באיזה תכשיר לטלטלים שנקרא ניבי, אני אשמח אם תוכלי להביא לעצות איך להשתמש בו גם, המסע שלי גם נהיה מטולטל בזמן האחרון. עדן, מזל טוב, סוף סוף את מציעה את המוצר החדש שלך, ניבי, שהוא בשביל הטלטלים שלך, באמת היית צריכה את זה, הרבה זמן הם לא היו נראים כמו שצריך. אני מאחלת לך באמת מלא בהצלחה, גם עם המוצר וגם בכללי, באזרחות ובמה שלא תעשי. את באמת הכי תותחית בעולם, ואני בטוחה שמה שלא תעשי, את תהיי הכי טובה שיש. אני אוהבת אותך מלא ומתגעגעת, ומלא בהצלחה. היי לכולם, אני שרון, אמא של עדן, רואים את הדמיון. אני עומדת פה במעבדת עדן Laboratories, המעבדה של עדן. במשך כמעט 2 שעדן חוזרת מהצבא בסופי שבוע, היא פה מנסה את כל הקרמים השונים האלו, את כל הדברים השונים, את כל זה היא ניסתה. מעניין, אה? ולאחר מחקר מאוד מאוד מעמיק שעדן עשתה, היא בעצם רקחה את ניבי. והיום אני שמחה לבשר שאנחנו עושים את החשיפה לניבי, והנה ניבי, קרם לטלטלים מבית היוצר של עדן Laboratories. אז אני חייבת לציין שאני ניסיתי את ניבי
ואין, פשוט אין על ניבי מבחינת המרקם, הריח, התחושה, העלמת הפריז מהשיער, וכמובן התוצאה שניבי עושה. עדן חמודה, מהממת ומטולטלת. קודם כל, מזל טוב לשחרור הקרוב. אני בטוחה שאת תכבשי כל פסגה והר, ובעזרת השם, עם המוצר הזה עוד תגיעי לנסדק. גם אני משתמשת בניבי, וגם גיא הספר, כמו שאתם רואים, הטלטלים שלי עכשיו נראים במיטבם. אבל עם ניבי הם יראו גורג'ס. אז אוהבת אותך ובהצלחה, ואני בטוחה שעוד ישמעו עלייך, לא רק פה, אלא בכל העולם. וואו, יש לי הרבה טלטלים מהניבי. יש לי פה הרבה גם שיער יפה. מעניין איך זה קרה. רגע, what the fuck, אני בכלל פה שיער. טוט! שמעתי שאת משתחררת, אז יכול להיות שזה אומר שהשיער כבר נמאס. לי לעולם לא נמאס. אני אשמח שתחזרי אליי. ואני רוצה להגיד שהדרך שעשית בצה"ל היא מאוד יפה, ואני מאוד גאה בדרך שעשית. ואני רוצה לאחל לך המון בהצלחה גם באזרחות, וגם עם המותג הזה שלך. אמרו לי איזה ניבי או משהו. אין לי מושג מה זה השם הזה, שם מאוד מקושקש. אבל אני רוצה להגיד שאם את משתמשת במותג הזה באמת, אז הוא עובד פלאים, כי יש לך טלטלים מאוד יפים. אבל אם את עובדת עליי ומשתמשת במקרה בפנטן מוזר, אז בעצה. ואני רוצה לאחל לך המון בהצלחה, ואני אוהב אותך, ושיהיה לך אזרחות מאוד מעניינת כמו השירות שלך, ושלכולם יהיה יום מאוד מעניין, ו-what a freak. עדן מרחלת על סלבס בפיג'מה. פירי! עדן, בהצלחה לשחרור שלך, מתגעגעים אלייך, אוהבים אותך, אמן שתצליחי בכל מה שתעשי, שתהיי דיילת, ותודה על המוצר החדש שנתת לנו, ניבי, מוצר מטורף, אתה משתמש בו כל יום, תראו איזה שיער. מזל טוב. אני הסבתא של עדן, הסבתא של הנסיכה בטלטלים. הנסיכה בטלטלים אוהבת מאוד מאוד בעלי חיים, לא ידעתם את זה, נכון? ובעיקר כלבים. וטויה הזו היא הדוגמנית הבית של קרם ניבי. תראו את הטלטלים היפים של טויה. טויה משתמשת אחת לשבוע בקרם. עכשיו גם אני התחלתי ואני מחכה לטלטלים שלי. עדן יפה שלי, אני מאחלת לך את החיים הכי הכי יפים ושתעופי עליהם ותמשיכי לרקוד ולשמוח. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד. A few moments later, a few inches later. Oh my god! טוב, אז הצלחתי להשתחרר מצרה לא כמוני שיש לי עוד כל כך הרבה זמן. רציתי להגיד לך שהמוצר החדש שלך ניבי לטלטלים, ממש עשה לי חשק לחזור לשלי. תנסו. הנכדה הבכורה והמיוחדת שלי, עדן, הולכת להשתחרר, ואני יודע שהיא תרמה ותורמת מיכולותיה לטובת שירות מאתגר ומעניין ומטיב עם כל מי שבא בסביבתה. אני מאחל לה שיהיה לה זמן שירות נוסף מעניין, ואני יודע שהיא תהיה מוצלחת גם בדברים העתידיים שהיא תעשה, אם זה בנושא של סייבר, או של מחשבים, או של סידור טלטלים, או מה שזה לא יהיה. באהבה, מהסבא שלה. עדן, את אחות מדהימה, ואני באמת ממש מתגעגע עלייך, ועכשיו את סוף סוף משתחררת, אז יהיה לנו כל כך הרבה יותר זמן ביחד, ואנחנו חייבים להמשיך לראות את הסרטים של מארוול, כי אני כבר רוצה לראות דדפול 3, אז בואי כבר הביתה. What the hell? עדן, את משתחררת! כל כך חיכינו ליום המיוחד הזה, למרות שבינינו קצת עשית את המוות למפקדים שלך בתקופה האחרונה. סתם, הם זכו בך בטירוף. זכיתי להכיר אותך בשירות שלי, וזה היה הדבר הכי כיף בעולם, המתנה הכי גדולה שלי מהשירות שלי. תמשיכי באמת להיות מי שאת, ומלא בהצלחה בחוץ, אוהבת המון המון. היי לואיזה, שמעת שעדן משתחררת? כן, מה זה מעניין? מעניין מאוד, לא? what a freak. מה זה what a freak? לא יודעת, עדן תמיד אומרת את זה מעניין. באמת? נכון, באמת מעניין. תגיד, נועה, שמעת שעדן פיתחה מוצר חדש לטלטלים? וואלה, לא שמעתי. לא שמעת? כן, שמעתי. אתם יודעים איך קוראים לו? נובו. לא, מעניין הנובו הזה, אבל זה נקרא ניבי. ניבי. מגניב, what a freak, ניבי, אה? עדן, המון המון מזל טוב לשחרור, אוהבים אותך. בהצלחה, נכון? ביציאה לאזרחות, ו? שתהני מאוד, מאחלים לך. ונשיקות לכולנו. שלום עדן, מה נשמע? שמעתי שאת משתחררת, זהו, הגיע הזמן לשחרור, מזל טוב, ושיהיה לך בהצלחה, או באזרחות או במילואים, ואני באמת נהניתי להכיר אותך, ואני שמח גם שהגיע הזמן לשחרור, ושיהיה לך הצלחה בחיים. עידן פופ. עדן, מה שלומך? הבנתי שיום ראשון זה שיעור האחרון שלך. אולי נכתוב לך איזה חמשיר כזה יפה. לעדן היקרה, עדן המיוחדת. למרות שלא היית המפקדת שלי בצוות. חושבת שנבליג לך המעבר בין החיות. יודעים שהיפופוטמים זה חיה גבוהה, צריכה להגיע לפרות. חושבת שהיא מלמדת את המקצוע הכי טוב,
מזל לכולנו שאת משתחררת בקרוב. שמעתי שיום ראשון זה השיעור האחרון שלך, אז אני מאחל לך המון בהצלחה מכאן ואילך. איך אני חייב קיום טלטלים? תגיד, תמיד יש לך קיום טלטלים, אחי? לא, אבל למקס יש. מקס יש, אתה אומר? מקס, תגיד, יש לך קיום טלטלים, אחי? לא, אבל יש לי חבר בשם עדן שמוציאה קיום טלטלים בשם ניבי, משהו כזה, אחי. דבר עם הסוכן שלי. יאללה, סגור. תראה. מזל טוב, עדן. מזל טוב, בהצלחה, ובשם עוד מעניין. יפה שלי, מזל טוב על השחרור שלך, המון בהצלחה באזרחות. וצריך להיבאס פה הרבה אנשים, אבל האחת הטובה ביותר זה חד משמעית הטלף. ושמעתי שאת משתמשת באיזשהו קרם השיער בשם ניבי? את יכולה בבקשה לשלוח לי אותו? כאילו, מאיפה קנית אותו? עדן היקרה, מאחלים לך בהצלחה. עדן, שנייה מול מזל טוב. שמעתי שיש לך יום הולדת. מעניין מאוד. אז מזל טוב, המון אושר ובריאות. זהו, אוהבים אותך. עדן מרחלת על סלבס בפיג'מה. פירי. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה באזרחות. באמת, תהני מכל רגע, תבואי תטיילי. בהצלחה עם המותג החדש שלך, של הקרם טלטלים בשם ניבי. שמעתי שהוא טוב, אני גם אולי אצטרך אותו. זהו, אוהב אותך. מה עדן? שמענו שקיצרת שירות. מעניין. מעניין מאוד. אולי סוף סוף נוכל להשתמש בקרם טלטלים הזה שלך, ניבי. What the freak? מעניין. עדן, אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך מלא בהצלחה בשחרור, ותהני מלא. מאוד. שלום חברים, היום אנחנו הולכים לעשות ריוויו למוצר חדש ניבי מבית עדן שין, שזה מוצר מאוד מאוד מעניין לטלטלים, אז שימו לב כבר הדגמה חיה, תראו מה זה, איזה טלטלים יפים, אתמול זה היה חלק לגמרי, לא היה כזה דבר. אז קיצור, אני נותן למוצר 10 מ-10, כל הכבוד עדן שין. עדן, מה שמעתי? עשית משהו קרם שירות וקיצרת את הטלטלים? לא יודע, נשמע ממש מעניין של מה שאת עושה שם. עדן, what the freak. עדן, מזל טוב על השחרור, שיהיה לך המון בהצלחה באזרחות. אני בדיוק מסתכל על המוצר שלך, האמת, זה מוצר מעניין, אני חושב שווה לקנות. עדן מרחלת על סלבס בפיג'מה. פירי.